שלום דוקטור דליה ליקסמן. שלום, שלום. וגם לך יש ספר כל אחד ביחד, ואת קואוצ'רית. גם. נכון. אז בואי תספרי לנו רגע על הספר הזה. מדריך פרקטי להנחיית קבוצות בשפה של כבוד. אוקיי. אז בוודאי ששפה של כבוד, רק תסבירי לנו מה זה אומר בהקשר הזה. אוקיי. אני מאוד גאה בספר הזה מכיוון שהמסר שלו הוא מסר של ערכים. ואני חושבת שהיום שם המשחק בכלל לא הנחיה ולא הוראה ולא הדרכה ולא שום דבר. היא הייתה מורה ונהייתה מנחה כן, חציתי את הקווים. אבל אני באמת חושבת שהיום כשהידע כל כך נגיש וכשאנחנו חיים בעידן כל כך דינמי שכל הזמן דברים משתנים, שם המשחק הוא הנחיה. כי מה שצריך זה להגיע לאנשים בגובה העיניים ולהפוך אותם לקבוצה ולדעת לברך על השונות שלהם ולדעת להעביר להם את המסרים היפים האלה של כבוד. לכן בתחילה האמת התכוונתי לקרוא לספר הזה שפה של כבוד, אבל האורחות החכמות שלי מהוצאת הספרים אמרו לי, מה זה שפה של כבוד? מי מבין את הביטוי הזה בכלל? אבל תגידי, מה קורה בקבוצה הזאת? כשאת מנחה, מה קורה? נסי להכניס אותנו לחדר. אוקיי. האחריות עוברת ממני אל הקבוצה כולה. זה היופי של הדבר. עכשיו, הקבוצה מורכבת מפרטים. אתה כמנחה צריך להיות מודע לכל פרט בקבוצה ולקבוצה ככלל. ואיך עושים את זה? לכן הספר שלי הוא בעצם מדריך פרקטי. בעצם ספר שנותן כלים לאנשים שצריכים להתמודד עם הסיפור של ההנחיה, ולא עם ההוראה ולא עם ההרצאה ולא עם ההדרכה. ואני חושבת שזה מאוד חשוב. אני אתן לכם דוגמה, למשל הנושא הזה של התמודדות עם התנגדויות. מי שלא מקבל את ארגז הכלים הזה, חושב שהתנגדות זה משהו שעולה באופן אישי נגדו. ואז אתה שואל את עצמך באינטראקציות עם קבוצות, מה עשיתי רע? מה הם קמים נגדי? גואלים כאלה, אני כל כך השתדלתי, אני עשיתי הכל. אבל כשאתה מקבל את ארגז הכלים הזה, אתה יודע שזה חלק מהעבודה של מנחה, כמו ילד מתבגר. ילד מתבגר באיזשהו שלב, פתאום עושה דווקא, ופתאום אנטי, ופתאום הוא לא בעדך, ואתה שואל את עצמך, מה קרה לו? מה השתנה פתאום? אותו דבר בקבוצה. כשהקבוצה מתבגרת ומתחילה לעמוד על דעתה, היא מתחילה להתנגד. זה דבר פנטסטי. להתנגד למנחה. להתנגד למנחה. זה דבר פנטסטי. אתה צריך לברך על זה. אבל אנשים שלא אמונים על זה, נפגעים, נאטמים, נסגרים, זה דבר נורא. לכן אני בכלל חושבת שכל מי שבא באינטראקציה עם אנשים וקבוצה, זה יכול להיות קבוצה במשפחה, קבוצה של חברים. זה בערך כל אחד ואחד מאיתנו. אני חושבת כך. צריך להכיר את ארגז הכלים ואז באמת הוא יכול לשפר ולהתקר. תן לנו טיפ אחד קטן עכשיו. נניח, מה היית מציידת אותי אם הייתי אומרת לך שאני רוצה לשפר את יחסיי עם העולם? שאת רוצה לשפר את יחסייך עם העולם, הייתי אומרת לך, תסתכלי עליהם בגובה העיניים, תאבחני את השונות בין כולם ותברכי עליה. קחי מכל אחד את הדבר היפה שלו ותשימי מזה מתנה. תדברי על זה, תפארי על זה, תשימי מזה משהו מאוד יפה. וזה מאוד מתחבר לי מה שקורה היום במערכת החינוך. איזה דברים איומים קורים היום. מכיוון שאני חושבת שבמערכת החינוך עדיין נותנים את הדגש לידע במקום לערכים. וחבל, אני מצרה על זה. את לא מרגישה שמערכת החינוך יוצאים אנשים עם פחות מדי ידע? כן ולא. זה התשובות היפות האלה של כן ולא, זה דבר נורא בעצם. אבל תראה, ידע... הסרת את ההתנגדות. הסרתי את ההתנגדות, עכשיו אתם איתי. אבל מה שאני חושבת, תראה, היום ילד סקרן נכנס לאינטרנט. אז מי הם המורים שיכולים לספק לו את כל הידע הנדרש? אבל אם אתה מאתגר אותו, להיות סקרן, להיות בעל ידע, לכבד אנשים אחרים שיודעים לא פחות ממנו, זה דבר נהדר. זו צעידה לדרך בעיניי. לכבד את האחר זה לא ספק, זה מה שהחברה הישראלית צריכה ללמוד ולהפנים. אולי כל המערב, אולי כל החברות התחרותיות יש להן בעיה כזאת, כי התחרות בסך הכל מצמצמת את הכבוד לאחר. יש הרבה יתרונות, הרבה דברים חשובים בתחרותיות, אבל יש לה גם את המגרעות שלה, אני חושב. טוב, זה ספר אחר כבר. כן, זה הספר הבא. זה הספר הבא. דוקטור גליסן, תודה רבה לך. תודה רבה. את רוצה לסיים או אני? לא.